אז נכון, היה מאץ', נפגשתם, הכל זרם ושמת קונדום וזה, ערב אחרי זה אותו דבר. עוד פעם מאץ' עם מישהו שאת לא מכירה, יושבים בפאב, זורמים החוצה מהפאב, ושוב עשיתם סקס מוגן. ערב אחרי זה כמו שעון, מאץ', פאב, זרימה, אבל נראה לך הגיוני שאת נכנסת למיטה עם מישהו שעד עכשיו דיברת איתו פחות מהספר שלך? קודם זורמים על שיחה. אז מאיפה אתה במקור? כמה אחים או אחיות יש לך? תגיד, לקח לך זמן למצוא חניה? מה למדת ביסודי? אתה רואה משחקי הכס? שיחה, מונעת איידס. ואל תשכחו להתבייש בעצמכם. אפשר לגמור בפנים? כן.